אוקיי, נפתור מספר תרגילים שקשורים למספרים מרוכבים בעזרת המחשבון. נעביר את המחשבון קודם כל למוד 2, מדלק קומפלקס, שמדלק קומפלקס פעיל המקש הסגול הזה I מעל האינג'ינירינג, ופעיל המקש בעזרת שיפט מינוס, שיפט מינוס זווית. על שיפט מינוס נדבר בהמשך, על I נדבר כבר כרגע. אוקיי, תרגיל ראשון, אפשר לראות, אני רוצה לפתור 1 ועוד I ועוד 2 ועוד 3I. אני יודע כמובן למה התוצאה, אבל אני יכול לכתוב 1 ועוד I ועוד 2 ועוד 3I. שווה כמובן 3 ועוד 4I. המטרה כמובן לחנך אותנו לעשות כל הזמן בקרה, גם בזמן הבגרות, תמיד אפשר לעשות בקרה וכך למנוע את הטעויות. מה לגבי מכפלה? אז יש לנו פה תרגיל, 5 ועוד 2i כפול 3 ועוד i, כמובן פתרתי את זה ידנית, אבל אני עושה בקרה לראות שלא טעיתי. 5 ועוד 2i סגור, פתח, 3 ועוד i. נוח, קל, ובודק לנו טוב טוב את הטעויות. 13 ועוד 11i לא טעיתי. מה לגבי בריבוע? 2 ועוד 3i בריבוע, אז אחד היתרונות של המחשבון נקרא Natural, אפשר לראות את זה פה, Natural, אתה כותב את זה ממש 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 רגיל לגמרי, אז 2 ועוד 3i סגור בריבוע, שווה, עובד נהדר, מינוס 5 ועוד 12i, לא טעיתי. מה לגבי בשלישית? לא צריך לכתוב מחדש, בעזרת הלחצן הזה פה שנקרא ריפליי מגיעים אחורה, עושים דליט ומשנים את זה ל3 וזה עובד. האם צדקתי? נראה לי כן, מינוס 46 ועוד 9. בואו נדבר על ברביעית. אם תנסו אתם במחשבון שלכם לעשות ברביעית, לצערכם זה לא יעבוד. אצלי זה יעבוד כי זה מחשבון שמחובר למחשב, אני עושה ברביעית ויפתור, אצלכם הוא לא יפתור, הוא יפתור לכם מס ארור כי הוא לא מסוגל. לא נורא, יש תקלות כאלה. איך אנחנו נעקוף את הבעיה? אנחנו נכתוב 2 ועוד 3i, אנחנו נעשה שווה, התוצאה יושבת לה עכשיו בתוך מכה שנקרא answer, אנחנו רוצים ברביעית, אנחנו נעשה ans, מה לעשות? נהפוך את החזקה לכפל, זה כמובן יעבוד. אני מאמין שקאסיו בעתיד יסדרו את זה, שזה יעבוד גם במחשבונים ורק במחשב. מה לגבי חילוק? חילוק מבצעים על ידי כמובן כפל בצמוד, אבל אני רוצה לבדוק או לחסוך זמן, או הטכניקה כבר יושבת איתו בראש, אני לא רוצה להתעסק איתה אלא רק בדברים היותר רציניים, אז אני עושה 3 ועוד 2i, ובעזרת החץ אני יורד למטה, אני כותב 5 פחות i, הכל מתבצע בעזרת החוגה הזאת, זה כמו העכבר שלנו, שווה, ואם צדקתי, אולי טעיתי, אבל צדקתי. יופי. הלאה. מה קורה לגבי 1 ועוד i בריבוע? זה חשוב, זה 2i. 1 מינוס i בריבוע גם כן חשוב, מינוס 2i. יש הרבה מאוד משחקים בבגרות עם החבר'ה האלה שנקראים 1 ועוד i ו-1 מינוס i. איפה לא כותב את זה על המחשב. מה קורה אם אני רוצה לעשות בחזקת 20? אז שוב פעם, אני קצת בבעיה, כי פה זה יעבוד לי. 1 ועוד i סגור בחזקת 20, המחשבון הזה חזק, הוא מקבל מינוס 1024, וזה גם מה שאני קיבלתי. אבל מה לעשות, שכנראה בדרך הרגילה עם המחשבון שאנחנו קונים זה לא יעבוד, אני צריך לעשות 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 שווה, וזה משתלם מאוד חבר'ה, העיקר לא לעשות טעויות חשבוניות, שזה הפך להיות מה שנקרא חלק מכל דבר שאנחנו עושים, אנחנו כל הזמן טועים בטעויות חשבוניות, אחרי זה זה פוגע בנו מאוד, אז חשוב. 1 ועוד פחות i בחזקת 13 אני אפילו לא אעשה, זה ממש ממש אותו רעיון. בסוף כתבתי פה איזשהו תרגיל משולב ואפילו לא פתרתי אותו, אז אנחנו נכתיב אותו למחשבון. נתחיל לעבוד. 3 ועוד 2i
חץ למטה יוריד אותנו, נכתוב 1 פחות i, חץ הצידה יזיז אותנו, ועוד פתח סוגריים, 2 ועוד 3 i סגור בריבוע, ועוד 1 פחות i פחות קו שבר 1 חלקי i. אני לא יודע כמה זה יצא, זה בטח לא יצא יפה. מינוס 7 חצאים ועוד 29 חצאים i. רק להזכירכם כמה זמן זה היה לוקח לי לעשות את זה, בטח איזה 3-4 דקות. המחשבון עשה את זה בקלילות רבה. אני מזכיר לכם שהמחשבון הוא לצורכי בקרה, וזאת הבקרה לגבי חישובים פשוטים, פעולות חשבון בסיסיות במספרים מרוכבים בייצוג אלגברי. עוד מעט נראה איך עושים דברים בייצוג טריגונומטרי. ביי ביי.